היי לכולם, זאת שוב אני מורן, מתזונה משנה בריאות. היום אני רוצה לדבר על נושא אחר, על הליקבקטור פילורי. לרוב אני מקבלת המון פניות, המון שאלות בנושא הזה של הליקובקטור, ואיך זה עובד, ומה קורה, והאם לתזונה הטבעית יש בכלל מענה לכל הנושא הזה. אז אני אדבר היום בקצרה, ואולי בהמשך אנחנו נעלה סרטון שהוא יותר מפורט ו... קצת יותר לעומק בנושא, אבל היום זה סרטון קצר. בטיפול הקונבנציונלי, אחרי שעושים תבחין נשיפה לרוב, פשוט נותנים טיפול משולש, כולל אנטיביוטיקות וסותרי חומצה, וככה חושבים שמטפלים בבעיה. אבל מצב הקיבה לא השתפר. בעצם המצב נשאר כמו שהיה לפני זה, חוסר איזון משווע, חומציות יתר של מערכת העיכול, קיבים שיכולים להיווצר, אולקוס, צרבות, בקע שרפתי, כל הדברים האלה זה דברים שנגרמים כתוצאה מטיפול חוזר באנטיביוטיקות. אם מצב הקיבה הוא לא אידיאלי, החיידק יכול להתפתח שם שוב. עכשיו, יכול להיות שיש לנו חיידקים, כי לכולנו יש חיידקים והמון חיידקים במערכת שלנו. יכול להיות שיש לנו הליקובקטור פילורי. אם הוא לא גורם לשום תסמין והוא לא יוצא מאיזון, אין שום בעיה. הבעיה היא כשהחיידקים יוצאים מאיזון, שהבקטריות יוצאות מאיזון, ואז בעצם הם גורמות להמון המון נזק. הליקובקטור הפילורי יושב בדפנות של הקיבה, ופשוט יוצר שם דלקת. הדלקת הזו היא נורא נורא בעייתית, היא נורא הרסנית. זאת אומרת, יכול להיות קיב, יכול להיות אפילו להגיע לסרטן קיבה, המצב הזה. וזה משהו שנורא כדאי לטפל בעומק הבעיה, בשורש הבעיה, ולא רק לחסל את החיידק, אלא לטפל במצב של הקיבה. אז מה אנחנו יכולים לעשות? שיש מצב כזה שמערכת העיכול לא מאוזנת, שהקיבה לא מאוזנת, שיש עודף חומציות, הפתרון הוא לא לקחת סותר חומצה או אנטיביוטיקה. מה שאנחנו צריכים זה לחזק את מערכת החיסון. וכשאני אומרת לחזק את מערכת החיסון, אנחנו לא הולכים ומחזקים את המערכת, אלא אנחנו נותנים לה את התנאים האופטימליים בכדי שהיא תשגשג. זה אומר שיהיו מספיק ויטמינים ומספיק מינרלים, מספיק נוגדי חמצון. זה אומר שהמזון שאנחנו צורכים הוא הרבה יותר בסיסי מאשר חומצי. זאת אומרת, בסביבות ה-80% לפחות בסיסי ו-20% חומצי. ברגע שנבין מה משפיע עלינו, מה משפיע על הבריאות שלנו, איך מה שאנחנו מכניסים לגוף, או נושמים, או שותים, יכול להשפיע על התאים שבתוך הגוף, אני חושבת שאנחנו נוכל לקדם את עצמנו מבחינה בריאותית בצורה הרבה יותר רחבה. עכשיו, אני כבר המון המון שנים בתוך עולם הבריאות הטבעית, אני חיה את זה, אני... קשה לי לראות הרבה פעמים את מה שרואה הבן אדם ש... לא נמצא בכלל במודעות. אז אני מצטערת אם זה נשמע קצת ביקורתי, אבל זה ממש חשוב להבין. יש השפעה ישירה בין מה שאנחנו אוכלים, שותים, נושמים, לבין איך שאנחנו מרגישים. הליקובקטור פילורי הוא אחד התסמינים. אין סיבה להמשיך לסבול מצרבות, מקיבים, מדלקות בקיבה, או מחוסר איזון בכלל של מערכת העיכול. אין סיבה. יש לזה פתרון. הפתרון הוא לא אנטיביוטיקה. האנטיביוטיקה הוא פתרון נורא רגעי. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לקחת את האחריות אלינו. אנחנו התרופה למחלות שלנו, אנחנו התרופה לחוסר האיזון שלנו. אם אנחנו נחיה טוב יותר, נכניס לעצמנו לגוף דברים שמועילים לנו ומחזקים אותנו ולא מחלישים אותנו ומעיפים אותנו, אנחנו פשוט נחיה בצורה הרבה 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 יותר טובה. אני ממליצה לכם לשים יותר תשומת לב על איך אתם מרגישים. אחרי שאתם אוכלים אוכל מסוים, יום למחרת בבוקר, אם אכלתם ליום לפני זה בערב מאוחר, שילובים מסוימים שעשיתם, תתחילו להבין ולהרגיש איך מה שאנחנו אוכלים או נושמים או שותים משפיע עלינו. וזהו, נתראה בסרטון הבא. ביי.